ראיתם כבר הרבה דירות? קשה להחליט? איך מתחילים לחפש? אולי בכלל לוותר על תל אביב? תיווך ג'יזל ינסה לעשות לנו סדר בשאלות. בואו איתי. ג'יזל, מה היית ממליצה לאנשים שרוצים לגור בתל אביב? איפה מתחילים? קודם לשאול את עצמם למה בתל אביב. כי באותו מחיר הם יכולים לקבל דירה טובה יותר מחוץ לעיר. אני עובדת עם לקוחות שבנפשם לגור בתוך תל אביב, שמחפשים דירה שיש בה אופי תל אביבי. תקרה גבוהה, חלון מעניין, בניין מעניין, דירות לא סטנדרטיות. איך את מציעה לבחור מתווך? אני חושבת שמאוד חשוב כאן הניסיון, הידע הרב שנרכש עם השנים. אני הייתי שואלת אנשי מקצוע מתחום הנדלן, שמאים מקרקעין, עורכי דין שעוסקים בנדלן, אם יש שם שהם ממליצים עליו. לנו אחרי 30 שנה יש שם, ג'יזל.